Also egal, mag auch haben. Ganz daneben. Weiter gehen. Schau mal, da hört er nicht am Montag. היום אנחנו הולכים לעשות את אתגר הריקודים. היום מצגים מצלם אותי ראשון והוא צריך לחכות אותי. היי, שמן. ואללה. תסתכלו אותי, שאלה איך הוא רוצה. אני קופץ בחבר, אתה צריך לחכות אותה בביצות. היי! תעשה את זה אותי! תעירו אותי. כלום. סבין. שירו אותי. בואו נראה, 69. 69, אני צריך לחכות אותו. לעשות 69. זה הסיכוי הכי גדול שלי. ובקושי עושה 20. וואי, בקושי עושה 20. אני לא יכולה, נתן לי פה, זה לא פייר. לא, נתן לי. נקודה אחת כדי לנתנאל. הוא צריך לעשות את זה. לא, זה לא עליי, הנה. צריך לעשות את זה, הוא צריך לעשות... אל תגזים, לא עושה גיטה, הדבר הראשון זה זהו. זהו. בוא נראה אותו. עושה את זה. אני קודם אחרי מריקוד. היי!